הקבינט והממשלה אישרו את המתווה להשבת חטופינו. זהו יעד מלחמה שלא נרפה ממנו עד שיושלם. ההסכם הוא גם תוצאה של שיתוף פעולה של ישראל עם הממשל היוצא של הנשיא ביידן והממשל הנכנס של הנשיא טראמפ. ברגע שהוא נבחר, הנשיא טראמפ התגייס למשימה של שחרור החטופים. הוא שוחח איתי בערב ביום רביעי, הוא בירך על ההסכם, והוא הדגיש, בצדק, שהשלב הראשון של ההסכם הוא הפסקת אש זמנית. כך הוא אמר, הפסקת אש זמנית. גם הנשיא טראמפ וגם הנשיא ביידן נתנו גיבוי מלא לזכותה של ישראל לחזור ללחימה, אם ישראל תגיע למסקנה שהמשא ומתן על שלב ב' הוא חסר תוחלת. אני מאוד מעריך את זה. אם נצטרך לחזור ללחימה, אנחנו נעשה זאת בדרכים חדשות, ונעשה זאת בעוצמה רבה מאוד. כלומר, פגענו קשות בציר האיראני כולו, ועוד היד נטויה. כפי שהבטחתי לכם, אנחנו שינינו את פני המזרח התיכון.